היי חברים, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין ואנחנו לא נשבר. היום נראה מה זה נו ברייק בתוכנת אינדיזיין. בואו נתחיל. במקרה הכינותי מראש טקסט על תל אביב יפו ויש לי פה מילים בסוף הפסקה שנשברות, למשל המילה תל ואביב, אני רוצה שהם ילכו תמיד ביחד. אז יש לנו קרקטר שנקרא no break, מה שגורם למילים האלה להישאר ביחד. כל מה שצריך לעשות זה לסמן את המילים תל אביב, ובחלון הקרקטר ללכת לתפריט שלו, להמבורגר, ותמצאו למטה אפשרות שנקראת no break. ועכשיו אפשר לראות שהתל ירד למטה, וזה תמיד ילך ביחד. אז אני יכול לעשות את זה לכל מילה, מילים. בוא נגיד יש לי, אני רוצה פה, מה זה? כאתר מורשת עולמית. כאתר מורשת עולמית. שלוש מילים, שלושתם, שתמיד ילכו ביחד. אז בחלון הקרקטר, בהמבורגר, נסמן no break. והנה, כאתר ירד למטה. בוא נגיד, ואני לא רוצה כל פעם להיכנס להמבורגר של חלון הקרקטר, אלא ליצור סגנון no break שיעשה את זה אוטומטית. אז אנחנו נסמן מילים מסוימות, למשל בוא ניקח את תל אביב שכבר הגדרנו אותו כ-No Break. אפשר לראות בהמבורגר פה של חלון הקרקטר שמסומן V ב-No Break. אז נלך לחלון הסגנון התו, Character Styles, ונלחץ על הפלוס למטה עם הקש Alt כדי ליצור סגנון קרקטר חדש. נקרא לו No Break, או כל שם שבא לכם, ונלך פה ל-Basic Character Formats ונשים לב שה-No Break מסומן. אם לא, אפשר לסמן אותו מכאן. וזהו, אוקיי. אז עכשיו, התל אביב פה עדיין לא מוגדר ב-No Break, אני צריך להקליק פה על הסגנון הזה, והנה עכשיו הוא מסומן. אז בואו נגיד, ואני רוצה פה גם כן תל אביב שיהיה ביחד, נסמן את המילים. ונבחר את הסגנון שיצרנו. אני רוצה פה את אני יודע, המאה ה-19 החל ההתיישבות, נסמן את זה ו-No Break. פשוט מאוד. אם יש מילים מסוימות שתמיד צריכות ללכת יחד, לדוגמה המילים תל אביב, תל אביב, אז אנחנו יכולים להגדיר את זה בצורה כזאת שזה תמיד יהיה יחד. אז אני רק יאפס פה את הכל, פייל ריברט יחזיר לי לפני ששמרתי והכל יתאפס. אוקיי, אז בוא ניצור קודם את הסגנון קרקטר no break. בוא נסמן את המילים שאנחנו רוצים שלא יישברו, תל אביב. נפתח את חלון הקרקטר סטיילס, נלחץ על הפלוס למטה עם הקש אלט, נקרא לו no break, ו נלך ל-Basic Character Formats ונסמן ב-V את האפשרות No Break. נלחץ OK ונבחר את הסגנון הזה פה בחלון ה-Character Style. עד שלא תבחרו אותו, הוא לא יעשה אותו. אז זהו, עכשיו בחרתי על ידי הקלקה, ועכשיו בואו נגדיר סגנון פסקה שיכיל בתוכו את הסגנון תו. ואוטומטית, כל פעם שהוא יראה תל אביב, הוא יכיל את זה. בואו נחזיר את זה לנן כדי שנראה שזה עובד. הוא כרגע החזיר אותו לנן לגמרי, אפילו מהסגנון של הפונט שהיה פה. אז אני אבטל את זה, ואני רק אגיד לו פה, בחלון הקרקטר, שיבטל את ה-No Break. אוקיי. אז כדי ליצור סגנון פסקה, אנחנו קודם כל נסמן פה את אחת הפסקאות, כדי שהוא יזהה את כל התכונות של הטקסט הזה. מספיק שהסמן מהבהב באחת הפסקאות בצורה כזאת, וזה מספיק. אז נפתח את חלון הפאראגרף סטיילס, שנמצא גם כן בתפריט window type styles ופאראגרף סטיילס. אז שוב נלחץ עם הקש alt על הפלוס בתחתית החלון, ונקרא לו טקסט רץ נגיד, רץ תל אביב, תל אביב, או אפילו לא צריך תל אביב, מספיק רץ, פשוט אנחנו יודעים שהתל אביב תמיד יהיה ביחד.
בצד השמאלי אנחנו בוחרים באפשרות grep style. אנחנו יוצרים new grep style, ופה אנחנו אומרים לו באיזה style להשתמש, במקום none נשנה אותו ל-no break. לאיזה טקסט הוא יכיל את האפשרות no break? אנחנו אומרים לו כאן במקום ה-d+ למילים תל אביב. וזהו. נלחץ OK. וכרגע הוא לא משתמש בו, אפשר לראות שהסגנון פסקה רץ עדיין לא מסומן. נסמן בצורה כזאת את הפסקאות שאנחנו רוצים. בוא נגיד, בוא נלך עד הסוף. OK. ונבחר את הסגנון. כל מקום שהיה תל אביב נהיה ביחד. כדי לראות את זה קצת יותר טוב, בוא נבטל רגע. אז עכשיו אפשר לראות שהתל אביב פה לא ביחד, ואנחנו ניצא רגע מהסגנון הזה, נלחץ בצד, נלך לחלון ה-Character Styles ששמרנו שם את ה-No Break, נבחר דאבל קליק את ה... סגנון Character No Break כדי לערוך אותו, ונבחר באפשרות Character Color. נשנה אותו לצבע נגיד אדום, ואולי ניתן לו גם בולד שיהיה ממש בולט, מדיום. אוקיי, אפשר לראות פה שכבר תל אביב השתנה, ונלחץ על אוקיי. אז עכשיו אנחנו נגיד לו שה סגנון פאראגרף יהיה על כל הטקסט הזה, ושימו לב מה יקרה, נסמן את הכל ונלך לפאראגרף סטיילס שלנו ונבחר ברץ. כל מקום שהיה תל אביב נהיה בצבע אדום ונשאר ביחד ולא התפרק. אז לסיכום, no break עוזר לכם שמילים לא ייפרדו כשהן מגיעות לקצה התיבת טקסט. ואפשר לעשות את זה בכמה דרכים. זהו, מקווה שזה עזר לכם. תירשמו לערוץ, תעשו לייק ולא להישבר.